אנחנו עוברים לראות שני אופרטורים חדשים ב-Object Oriented ב.NET שמאוד מאוד עוזרים לנו כאשר אנחנו עובדים עם עיקרון הפולימורפיזם. אז קודם כל בואו ניקח איזושהי דוגמה שיכולה להתרחש במציאות. מה שאני אעשה, אני אמחוק את כל מה שכתבנו כאן במיין ואני אכתוב משהו דומה. בואו נמחוק גם את הפונקציה הזאת. ומה שאני רוצה לעשות, אני רוצה לפתוח מערך שיחזיק לי כל מיני צורות. ריבועים, מלבנים, עיגולים, כרגע יש לנו רק עיגולים ומלבנים. אז אני רוצה לפתוח פשוט איזשהו מערך כזה, כמובן שראינו שבגלל העיקרון שרפרנס בסיס יכול להצביע על אובייקט נגזרת, אין לנו שום בעיה לקחת מערך שהוא מטיפוס שייפ, בו כל תא יהיה רפרנס של שייפ, ולכן יוכל להצביע על אובייקטים של צורות שונות. אז בואו ניקח מערך shapes, נקרא לזה array, וניצור shape בגודל 4. ומה שאני רוצה להכניס אליו, אני רוצה להכניס למערך הזה שני עיגולים ושני מלבנים. אז בואו נלך למיקום 0 ונכניס אליו new circle. נלך למיקום אחד, נכניס New Rectangle. נסתם זורק פה כל מיני ערכים. ונלך למיקום 2 ו-3, יש לנו עוד סרקל. ועוד Rectangle. כעת אני רוצה לבנות איזושהי פונקציה שתקבל את כל המערך הזה ותציג רק את הכתרים של העיגולים. קוטר זה דיאמטר. ובואו נניח שהיא מקבלת את כל המערך, והפונקציה הזאת יודעת כמובן שאם היא קיבלה מערך של shapes, זאת אומרת שמה שיכול להיות בתוך המערך הזה זה בעצם אובייקטים שהם או שייפ או נגזרות של שייפ. האמת שאפילו אפשר להוסיף כאן לצורך הדוגמה גם שייפ כדי שנבין את זה יותר טוב. ניקח את זה בתור 3-3. יש לנו כאן עוד שייפ, תכף נסדר את האינדקסים. יש לנו 0, 1, 2, 3, 4, 5. זה הולך להיות 4, זה הולך להיות 5, וזה הולך להיות 6, בכדי שיהיה פה איזושהי אחידות. למרות שהמספרים כמובן לא משנים. יש לנו עכשיו מערך שהוא מכיל גם עיגולים, גם מלבנים, גם צורה כללית כלשהי, אפילו 2 מכל אחד. ואנחנו עכשיו רוצים ללכת ולשלוח את כל המערך הזה לפונקציה show diameters. קודם כל בואו נריץ קומפילציה ונראה אם הכל עובר בהצלחה. מקש ימני rebuild. נראה פה למטה מה הוא כותב לנו. כותב לנו rebuild all succeeded. זאת אומרת, אין לנו שום בעיה לקחת מערך כזה, להכניס לתוכו את כל הצורות שיכולות להיות שנגזרות מתוך שייפ, כולל אובייקטים של שייפ, לשלוח את המערך לפונקציה שמקבלת מערך. ועכשיו אנחנו רוצים לרוץ בלולאה רגילה על כל המערך. ואנחנו רוצים לבצע פעולה מסוימת עם פריטים מסוימים במערך. זאת אומרת, אני לא רוצה לבצע פעולה כללית של כל הפריטים, אלא רק חלק מהם. עכשיו רגע, אם הייתי רוצה לעשות פעולה כללית על כל הפריטים, מה זאת אומרת? בוא נניח שהייתי רוצה להציג את כל הפריטים. כל מה שהייתי צריך לעשות זה arr.print. ואת זה ראינו, arr האמת במיקום i, ליתר דיוק, נקודה print. את זה ראינו כשלמדנו על פולימורפיזם. וראינו שפונקציית הפרינט, כתבנו אותה בצורה כזאת שהיא תהיה פונקציה וירטואלית. בואו נסתכל רגע על פונקציית פרינט בשייפ ונראה שכשכתבנו אותה רשמנו וירטואל.
וכאשר דרסנו אותה במחלקות נגזרות, רשמנו override. override באנגלית זה דריסה. והסיבה שכתבנו את הפונקציה בצורה כזאת, זה אך ורק בכדי שאם קיים לנו בתוכנית איזשהו רפרנס מטיפוס בסיס, כמו שיש לנו כאן, במקרה הזה יש לנו רפרנס בתוך המערך, שמצביע על איזשהו אובייקט מאותו הטיפוס או מטיפוס נגזר, ואנחנו קוראים לפונקציה print, אנחנו רוצים שהפונקציה שתתבצע תהיה זאת ששייכת למחלקה של האובייקט האמיתי שקיים בזיכרון, ולא למחלקה של הרפרנס שלו. אם אנחנו עכשיו, אפילו בואו נשנה את הפונקציה הזאת, show shapes, אם אנחנו נריץ את זה, אנחנו נקבל את ההדפסות המדויקות של כל הצורות. בואו נסתכל על זה רגע. נטפל רגע בבעיה. כן, המערך הזה כבר לא אמור להיות בגודל 4, הוא אמור להיות בגודל 6. נריץ. ונקבל את כל ההדפסות הנכונות שיש. כלומר, אם האובייקט שלנו הוא אובייקט shape, אנחנו רואים שאנחנו מקבלים אך ורק shape. אנחנו יכולים לראות את זה פה. x שווה 22, y שווה 22. אם האובייקט שלנו הוא אובייקט circle, אנחנו מקבלים את כל הסרקל. אוקיי, אנחנו יכולים לראות את זה פה בעצם, איפה שהרדיוס. 22 זה בעצם מלבן, 33 ראינו שזה shape, אוקיי, ואנחנו רואים את זה. אפילו אפשר בשביל שזה יהיה יותר... לא, זה בסדר. anyway, יש לנו כאן את הפונקציה הזאת, ואנחנו ראינו שאנחנו מבצעים פעולה כללית, כמו הדפסה. אין לנו שום בעיה לבצע את ההדפסה הנכונה. עכשיו אנחנו רוצים לבצע פעולה אחרת. אנחנו רוצים להתחיל לבצע את הפעולה הקודמת שדיברנו עליה, show diameters. טוב, קודם כל, בואו נסתכל אם קיים לי פה איזשהו רדיוס. הרי, מה אני רוצה לעשות? אנחנו מחפשים להדפיס רק את הכתרים של העיגולים. זאת אומרת, אנחנו רוצים לבצע פעולה לא על כל האובייקטים שקיימים, אלא רק על האובייקטים מסוג מסוים. והדבר הזה קורה לכם הרבה, בגלל ש... יש לכם את היכולת עכשיו לקחת איזשהו מערך שהוא מטיפוס בסיס כלשהו ולהכניס אליו אובייקטים מכל מיני צורות ויותר נכון מכל מיני טיפוסים שונים, ואתם רוצים לרוץ על כל המערך הזה. אם אתם רוצים לבצע פעולה כללית על ידי פונקציה וירטואלית שקיימת בכל הטיפוסים השונים, אין לכם שום בעיה פשוט לקרוא לה. אבל אם אתם רוצים לעשות פעולה שקשורה רק לאובייקטים מסוימים במערך, אז כאן אנחנו צריכים להבין איך להתמודד עם הנקודה הזאת. עכשיו תחשבו שזה יכול לקרות לכם הרבה, יש לכם כל מיני תפקידים שונים בתוכנה, לקוחות, ספקים, מזכירות, מנהלים, אנשי שיווק, כל מיני תפקידים שונים במערך אחד. אתם רוצים לרוץ על כל המערך, ורק עבור הלקוחות להדפיס את כרטיסי האשראי, או רק עבור הספקים להסתכל על סוג הסחורה. יש לכם הרבה צורות. ואתם רוצים לרוץ על כל הצורות שלכם שקיימות במערך אחד ולהציג רק את הכתרים כמו שיש לנו כאן. יש לכם המון כלי נגינה במערך אחד, ואתם רוצים לרוץ על כל הכלי נגינה שהמערך, כמובן הטיפוס שלו זה הכלי נגינה הבסיסי, לרוץ על כל האובייקטים, ורק אם יש לכם פסנתר, אובייקט פסנתר, אתם רוצים להשמיע את הקול שלו. אוקיי? יש לכם כל מיני מכוניות, סוגים של מכוניות במערך אחד, ורק אם אתם מסעית אתם רוצים להציג את המשקל הכללי שלה. זאת אומרת, כל פעם שיש לכם מערך שיכול להכיל המון טיפוסים שונים, כמובן הוא יהיה מהטיפוס של הבייס, של הבסיס, אז הרבה פעמים קורה שאתם רוצים לבצע פעולות רק על חלק מהפרטים שנמצאים במערך. אז איך עכשיו אנחנו מבצעים את הפרטים האלה? קודם כל, אנחנו נתקלים פה באיזושהי בעיה שאנחנו בכלל לא רואים רדיוס, ולא רואים רוחב, ולא רואים גובה, ולא רואים כל דבר שהוא בכלל לא שייפ. למה אנחנו רואים פרינט? כי פרינט
נמצאת בשייפ. אז אנחנו רואים אותה, כי הרפרנס שלנו הוא שייפ. הרי אם נחשוב על זה נראה שכאשר אנחנו לוחצים נקודה, נפתח לנו חלונית שנקראת IntelliSense. ומי שמציג לנו את החלונית הזאת, זה בעצם תוכנת Visual Studio. Visual Studio, כשהיא מציגה לנו את החלונית, היא חייבת להסתכל ולראות מה סוג כל פריט במערך. והיא אומרת, אני רואה שזה שייפ. זאת אומרת, מה שאני אציג לכם זה החלונית של שייפ. אתם יכולים להגיד, רגע, אבל ברור שעוד מעט הולך להיכנס פה סרקל. אבל Visual Studio לא מריצה את התוכנית בשביל לראות מה באמת האובייקט שקיים שם בשביל לפתוח לכם IntelliSense. וגם אם היא תעשה את זה, איזה אובייקט באמת קיים ב-Array I? פה אנחנו רואים שקיים סרקל, אבל פה בכלל ריקטנגל, אז למה שהיא תציג לנו רדיוס? לכן, Visual Studio אומרת, אני מבחינתי הולכת על נתונים יציבים. נתון יציב זה נתון שאני יודעת בוודאות שהוא נכון. אני לא יודעת מה יקרה בהמשך. ומה שאני יודעת בוודאות שזה נכון, זה שכל פריט במערך הזה, הסוג שלו זה שייפ. גם אם האובייקט בסופו של דבר יהיה סרקל, עדיין אם אני אציג את מה שיש לשייפ, זה בוודאות יהיה גם לסרקל, כי גם לסרקל יש X ו-Y כי הוא יורש את שייפ. אז אפשר להגיד שזה בטוח להציג את מה שיש בשייפ. ואי אפשר ללכת ולהגיד, טוב, הולך להיות לנו כאן רדיוס. קודם כל זה לא מדויק ולא נכון, כי לפעמים אין רדיוס. בואו נניח שאנחנו רוצים עכשיו להציג את הכתרים. או שבואו נפתח כאן איזשהו משתנה. נקרא לו דיאמטר, קוטר. נלך ל-Array על I, וניגש לרדיוס. אפילו שאין. רדיוס כפול רדיוס זה הקוטר. ועכשיו אנחנו כמובן רואים שגיאת קומפילציה. כי המערכת אומרת לנו מה בדיוק אתם רוצים, אין לי בכלל רדיוס בשייפ. טוב, אז בואו נסתכל איך אנחנו פותרים את הבעיה הזאת. דבר ראשון, מה שאנחנו צריכים לעשות זה קאסטינג. קאסטינג, אנחנו ראינו שאנחנו עושים על ידי סוגריים עגולות לפני האייטם שאנחנו רוצים לבצע, קאסטינג עבורו. והקאסטינג שאנחנו רוצים לבצע זה קאסטינג לסרקל. זאת אומרת, אם עכשיו אנחנו נבצע קאסטינג לדבר הזה, אנחנו נראה שאנחנו רוצים בעצם לקחת את array i, שהוא טיפוס shape כללי, ולהפוך אותו לסרקל. קודם כל אנחנו רואים שזה לא פתר את הבעיה. והסיבה שזה לא פתר את הבעיה, בגלל שיש פה שני אופרטורים שמקיפים את ה-reference shape. אחד מהם זה הסרקל, casting a circle, והשני זה נקודה. ומי שיותר חזק זה הסרקל. לכן מה שעשינו פה זה, או ליתר דיוק הנקודה יותר חזקה. מה שקרה כאן זה שקודם כל הרפרנס ביצע את הנקודה, הגיע למה שיש בשייפ, ורק אחר כך הקאסטינג נכנס לפעולה. אם אנחנו רוצים שהדבר הזה יעבוד, אנחנו צריכים עוד סוגריים שעוטפים את כל זה. ועכשיו מה שקרה כאן זה סוגריים ידוע שהם קודמים לכל דבר אחר, ולכן קודם כל לפי הסוגריים האלה התבצע קאסטינג מ-reference shape ל-reference circle. ואם אנחנו ב-reference circle ואנחנו לוחצים נקודה, כמובן שיש לנו רדיוס, אנחנו רואים אותו פה. בואו נעשה את זה גם כאן, נגדיר פה סוגריים שעוטפים את זה, וכעת אנחנו יכולים ללכת ולהציג את הדיאמטר. אז קודם כל, אם אנחנו נבצע קומפילציה, אנחנו נראה שהיא עוברת בהצלחה. אז בעיית הקומפילציה נפתרה, והתוכנית יכולה לרוץ. השאלה, אם הקוד שכתבנו הוא נכון, האם אנחנו יכולים לבצע קאסטינג לכל אובייקט שקיים במערך? בואו נסתכל ונראה. שרגע, האובייקט הראשון זה סרקל, אבל האובייקט השני זה בכלל ריקטנגל. האם אני יכול לבצע קאסטינג מריקטנגל לסרקל? או משייפ לסרקל? אז התשובה היא, אני לא יכול לבצע קאסטינג מכל דבר לכל דבר. ואני יכול לבצע קאסטינג לסרקל רק אם האובייקט שאכן קיים כאן בכתובת הזאת הוא או סרקל
או נגזרת של סרקל. בשני המקרים האלה אני יכול לבצע קאסטינג לסרקל, כלומר, או שהאובייקט הוא באמת סרקל, או שהוא יורש מסרקל, מה שאין לנו כאן כרגע. ריקטנגל הוא לא סרקל ולא יורש מסרקל. שייפ זה לא סרקל וגם לא יורש מסרקל. ולכן אנחנו לא יכולים לבצע את זה. אז בואו נריץ ונראה שהתוכנית קורסת, ומה שהיא נותנת לנו, רגע בואו נריץ רק את הפונקציה, מה שהיא הולכת לתת לנו זה קריסה מאוד מעניינת. מה שהיא הולכת לתת לנו זה קריסה שנקראת, בואו נריץ את זה עם F5, Invalid Cast Exception, תכף נראה את זה. כלומר, השגיאה שמופיעה כאן נקראת Invalid Cast Exception, זאת הודעת השגיאה שאנחנו רואים, והתיאור שלה זה Unable to cast object of type rectangle to type circle. כלומר, הסוג האמיתי שהיה קיים שם זה rectangle, אנחנו ניסינו להפוך אותו לסרקל, והמערכת כמובן לא יכולה לעשות את זה, מפני שריקטנגל הוא לא סרקל, והוא לא יורש מסרקל. עכשיו, זה לא שהקוד שכתבנו פה הוא לא נכון, כי אנחנו כן רוצים להגיע לרדיוסים, והיינו חייבים לבצע קאסטינג. אבל פשוט הקוד הזה חסר בדיקה שאכן מה שקיים כאן זה טיפוס סרקל. זאת אומרת, שנייה לפני שאנחנו באמת באים ואומרים בוא תמיר לנו את הרפרנס הזה לאובייקט סרקל, אנחנו צריכים לבדוק האם באמת קיים פה אובייקט סרקל, כי יכול להיות שקיים פה אובייקט שהוא לא סרקל. והבדיקה מתבצעת עם האופרטור הראשון שאנחנו הולכים להכיר, והאופרטור הראשון הזה נקרא אופרטור is. is אומר דבר כזה, מצד שמאל שלי תנו לי איזשהו אובייקט, מצד ימין שלי תנו לי איזשהו טייפ, ואני אבדוק האם האובייקט שנתתם לי פה מצד שמאל הוא מסוג הטייפ שנתתם לי מצד ימין או נגזרת שלו. לא חייב להיות הסוג המדויק, יכול להיות גם שהוא יורש אותו. אם כן, אני מחזיר לכם true, זאת אומרת שאיז זה אופרטור בוליאני, מחזיר true או false. אם לא, מחזיר לכם false. זאת אומרת, כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה לבדוק האם error על i, שזה איזשהו אובייקט שקיים כרגע, הוא מטיפוס סרקל. רק אם כן, אנחנו יודעים שבוודאות מותר לנו ללכת ולבצע קאסטינג לסרקל. אוקיי, בואו נבדוק עכשיו. ואנחנו רואים שיש לנו כעת שני דיאמטרס, אנחנו רואים אחד כאן 121, ואנחנו רואים אחד כאן 1936. בואו נסדר טיפה את ההדפסה ונציג כאן